נושא המקבץ, אני נורא אוהב שמגיעים בישראל פתאום עופות מוזרים, שלא יודעים איך לאכול אותם. נושא המקבץ הצליחו לגעת בי כבר מההתחלה. להקה נורא מוכשרת, אני מאוד עצור לי שהם יתפרקו. יש בה משהו מאוד נכון, מאוד לא מתפשר. מי רצח זה אחלה אלבום, אבל יש לו חומרים ישנים שאותי אישית הרבה יותר מדליקים, כמו השיר עצמו נושא המקבץ, שזה שיר עם המון אווירה, טקסט הזוי, אבל הכל מאוד זוהם, כאילו משהו בוער מתחת, וזה שיר פשוט אהוב עליי, והם גם הופיעו מצוין למי שראה אותם. אז בחרתי את נושא המקבץ, עושים את נושא המקבץ. יש גם טקסטים שאני לא מתחבר אליהם, ואני נורא אוהב שאני לא יכול להתחבר אליהם. כי זה נותן לך אווירה לגמרי אחרת. ויש להם סגנון כתיבה במקבד בכלל, בגלל לרד פישוף, סגנון מאוד אחר, שנורא שלו, שנורא אמין. לכן אני התחברתי את זה. ובעיקר כל המיקס בין הסאונד למילים, יש שם כזה כאלה, כל השיר מלווה באיזה סוג של איזה רעש כזה, שאני פשוט מת על זה. האדמה מקולקלת, האדמה מקולקלת, האדמה